אנחנו עכשיו עם יובל רוטמן, יושב ראש העמותה. אותה שאלה ששאלנו את הקודמים, איך הגעת להפועל חיפה ומה היא בשבילך? הגעתי להפועל חיפה לפני הרבה מאוד שנים, עוד שהייתי נער צעיר מהיציע. לאחר מכן הצטרפתי לקבוצה הבוגרת כאפסנאי, שמנהל הקבוצה היה דורון וייזינגר ורן כהנא מאמן. ועם השנים נעשיתי חבר הנהלה, ולאחר מכן הייתי מנהל קבוצה לאורך כל השנים. והפועל חיפה בשבילי זה הבית, זה הסמל, וזה הכיף של הספורט. אנחנו רואים הרבה מאוד מועדונים שגם המפוארים ביותר, שבגלל ניהול לא תקין ובגלל כל מיני אנשים שאינטרסים וכל מיני דברים כאלה, שהקבוצות נופלות. איך אנחנו יכולים להבטיח שאצלנו זה לא יקרה? הסיבה שאנחנו יושבים פה, כאילו בגלל הרבה אנשים אינטרסנטים או הרבה אנשים שהיה להם רצון טוב ולא הצליחו, הקבוצה קרסה מספר פעמים. הגענו למצב שאין ברירה, שהקמנו את הקבוצה על ידי האוהדים עצמם. של האוהדים האלה צריך לצרף מספר גורמים עסקיים שהם יהיו הגיבוי שלנו והספונסר שלנו לשנים הבאות. והמודל לגיבוי שלנו פה בארץ זה הפועל תל אביב, שהפועל תל אביב זה מאגר גדול של אוהדים. ועם אוהדים עשירים ועם ספונסרים, זו הדרך היחידה להחזיק את הקבוצה, כי יש לכולם אינטרס אחד, זה הצלחת הקבוצה. כאגרוף אחד יש יותר סיכוי להצליח מאשר בן אדם אחד. ונגיד אני אוהד הפועל חיפה, למה כדאי לי להצטרף? אפילו אם אני אוהד כדורגל ולא יצא לי להתקל במהלך השנים האחרונות בכדורסל, למה כדאי לי להצטרף? אני אגיד לך את האמת, האכזבה הכי גדולה שלי עד עכשיו זה אוהדי הכדורגל. אני כילד, הכדורגל והכדורסל היה בסיס אחד משותף של אוהדים, ומי שהיה ביציע ו' ישב ביציע 9 בקריית חיים באצטדיון. היום מה שקורה שהקבוצה הבוגרת של הכדורגל לא מביאה כמעט אוהדים, ואם אני כאוהד הפועל חיפה רוצה שיהיה לי קבוצת כדורסל טובה, אני צריך את האוהדים של הכדורגל שיבואו, שיתמכו, שיבואו לעודד ויבואו ויהיו חלק מהחברי העמותה של האוהדים. הרי הסכום שכל אחד מהאוהדים שצריך לתת הוא סכום מינימלי, כל אחד תורם את מה שהוא יכול, ואני חושב שאנחנו צריכים לראות את הכדורגל וכדורסל כמועדון אחד, כמו שרואים בברצלונה, כמו שרואים בריאל מדריד, כמו שרואים במכבי תל אביב, כמו שרואים בהפועל תל אביב. הפועל חיפה לא פחות טובה מהפועל תל אביב ומכבי תל אביב. הפועל חיפה זה מסורת. כדאי מאוד שאוהדים יזכרו את הימים של חיים סלוטיקמן, של גיא גודס, אבנר בשנטוב, מוטי אמישה, איתי שביט. רבותיי, היינו אימפריה בכדורסל. כדי לחזור להיות אימפריה, אנחנו צריכים אוהדים. והאוהדים צריכים להחליט אם הם רוצים קבוצת כדורסל. אנחנו נוכל לעזור. אם האוהדים לא יתמכו בנו, לא נוכל להחזיק מעמד. אוקיי. איך אתה מרוצה, עד כמה אתה מרוצה עד עכשיו מההתנהלות ומאיך שאנחנו היום? אני חושב שיש לנו בסיס אוהדים טוב, שעוזר ועושה מאמץ. הצלחנו להרכיב קבוצה טובה במוגבלויות שיש לנו. הבאנו שחקני עבר ששיחקו במועדון, כמו קוצ'ינסקי ומשה אילוז. לי מאוד מאוד חשוב שכמה שיותר אוהדים יצטרפו. כרגע הצטרפו אלינו מיקי קופל כספונסר, רשת מלונות רימונים שזה ראובן אלקס. בימים הקרובים יצטרפו עוד שני אוהדי קבוצה שהם בעלי עסקים כספונסרים לקבוצה. אנחנו מתקדמים, אבל אנחנו רוצים את התמיכה של אוהדים. המטרה הסופית, לא באנו בשביל ליגה ב' וליגה א' וליגה ארצית וליגה לאומית. המטרה הסופית היא ליגת העל, שתתבסס על 5-6 שחקני בית, ועליהם להביא שחקנים מבחוץ, להחזיר את הפועל חיפה לימים הטובים. זו המטרה של כולנו. בעזרת השם. תודה רבה. אוקיי, משחק ראשון.